סייעתא דשמיא. עשה לי יהודי. מה קרה לנו כל היום? עשה לי יהודי. אתם זוכרים שאמרנו שיעור לסיפור מעשיות? זוכרים? נעשה חכם ותם. אז בואו עכשיו יש לנו 5 קלטות כבר. זו קלטת שישית. שיהיה לנו סט. כשהוא יוריד היום שיעור, עצבימות. עשה לי יהודי, עשה לי יהודי, עשה לי יהודי קשה. עשה לי יהודי, עשה לי יהודי, עשה לי יהודי פשוט. עשה לי יהודי, קשה וגם פשוט, ההולך דרכך בתמימות. כי כידות זה תמימות ופשיטות, והחמות אין צריכים, אין צריכים כלל. כי כידות זה תמימות ופשיטות, והחמות אין צריכים, אין צריכים כלל. כאן כל הנפילות שיש לאדם הם על ידי חוכמות. אם אדם יזכה להיות תמים, תמים זה פירושו שלם, תמימות זה שלמות. אם אדם יזכה להיות תמים, הוא יזכה ללכת ולעלות מדרגה לדרגה, אז שיגיע למעלות הגדולות ביותר. רבנו אומר שעיקר כל הנפילות שיש לאדם רק על ידי חוכמות. כי כשהאדם הולך אחר חוכמתו, יכול לבוא לידי רעות גדולות. כי החוכמה מטעה אותו מחוכמה לחוכמה ומחוכמה לחוכמה, עד שנלכד ונטעה בחוכמת עצמו, עד שנעשה כמשוגע ממש חוכמה עצמה. יכול לבוא על ידי זה לכפירות גמורות שהשם ישמור. לכפור במלך, ובשריו, דהיינו לכפור במלכו של העולם, בצדיקים שלו. כן. עד שמכיר כזה שהוא כופר במלך, שזה כשברוך הוא, השרים שלו, שזה הצדיקים שלו. וכל העולם נעשה אצלו כלו. מתלוצאת מכל העולם כולו. כאילו כל העולם כולו בטעות. כמובן ש... אז זה מאבד את עשיית השמיה. ואז הוא נעשה ירוד, ושפול, ובזוי, רוחניות, בגשמיות. כל מי שכופר בקשבוך הוא, הוא חייב שלא יהיה לו ש... עוד בעולם הזה רואים שפלות שלו. אפילו דוגמה פשוטה, אמריקה, הדולר שלה תמיד חזק. תמיד, אין, כל המטבעות וכל עולים, יורדים. מלאכים עולים ויורדים בו. הדולר, מאז שאני מכיר את עצמי, הדולר הוא דולר. כי כתוב על הדולר, בשם אנחנו בודקים. מסתכלו רוסיה, שהייתה ארץ כפירה, אין לך ארץ שפלה כמוה. איזה ביזיון, מה זה מי שקצת מדבר? זה פרימיטיביות, מי שנמצא, איזה יובש, חוסר הצלחה.
אין, זה... זה דבר ידוע. הברכה זה האמונה. איש באמונה רב ברכות, איש אמונה רב ברכות. כל העבירות, זה רק בא מחוכמות גם כן. אדם יש לו תמימות, הוא תמים, הוא יודע, יש, הוא מאמין באמונה שלמה בשם, בתורה הקדושה הוא מאמין. אז הוא לא זז, לא ימינה, לא שמאלה. התורה אומרת שזזו. אז יש לו תמימות, שזה אסור, שזה בדיוק לא טוב בשבילו. מה ששמי יצא בעליו זה הכי טוב. האדם הוא חכם, הוא מבין יותר טוב כשבוכו. בגלל זה הוא נכשל בעברות. כמו שלמדנו, שמתחיל לאט לאט לקפור, אחר כך מתחיל לזזב אנשים, למעלות בגאווה, בכל מה שתנהג עמו, הכל הולך, הולך, הכל כנגד עצמו. לא הולך לשום דבר כמו שהוא רוצה. והוא כל הזמן מלא כעס, מכאובים. תמיד, גם בשעת הצלחתו הגדולה, של הבן אדם הזה, שהולך עם החוכמות, גם מלא כעס ומכאובים. הוא שסיפרנו על החכם, שהיה בשיא ההצלחה שלו, בשיא העושר שלו. וכל הזמן היה מקפדות, וכל דבר היה מכעיס אותו, נכנס למקום, זה לא מוצא חן בעיניו, יש לו כל דבר ארוך, וכל דבר, כל הזמן, כל הזמן, הוא נמצא כל הזמן בכזה מין מצב שהוא לא מרוצה אף פעם מהחיים שלו. מכל שכן, אחר כך כשיורד במעלתו, באים עליו אנשים קשים, אומרים, אמן צלן, שלא כדרך הטבע כלל. הוא עדיין עומד במרדו, וטועה בחוכמתו, מכעיס הכל בתוך דרך הטבע. אז ודאי שאז בכלל, אין לו שום נחמה בכלל. אף על פי שהכל מבינים, אז על דבריו, שהם דברי שיגעון ממש. ובכן, לשעת חוכמתו, פתעה אותו, עד שהוא חזק דעתו רעה, גם אז. החכם, מה, הוא לא ראה איזה יסורים עובר? ראה בתוך הגיהנום, בתוך הגיהנום, בתוך נפש ביתית. ועדיין הוא אמר כל מיני דברי שטות, דברים שממש, כל הזמן, ממש דברים, כמו משוגע ממש. במקום זאת הוא לא יכול לעשות כל כך, כשאדם הוא הולך עם החוכמות, אז עד שממש הוא לא יכול לעזוב את החוכמות שלו, את הגאווה שלו, שהוא אפילו מדבר שטויות ממש, כולם צוחקים ממנו, אבל הוא לא יכול לעזוב את הרשעות שלו. כי מאחר שאין לו אמונה, הוא תולה הכל בדרך הטבע, וכן אין לו במה להתנהל, כלל. הצערו ויסוריו הקשים, מה אצלם? אבל מי שזוכה להילך דרכי התמימות באמת, הוא חי חיים אמיתיים, חיים טובים באמת. וזה רואים את זה מחוש. יהודים פשוטים, אפילו לא מדבר על יהודים שהם זכו לחוכמה גדולה, זוכים מעלות עצומות. יהודים פשוטים מאוד, תמימים פשוטים. אתה רואה איזה חיים שקטים יש להם, שלבים, רגועים, מלאים שמחת חיים, טוב להם, וגם ממש מצליחים מהילדים שלהם, מהבית שלהם, מקום בתמימות כזאת, אתה רואה אנשים פשוטים. דברים שאפשר לראות בעיניים. לא צריכים שיהיה, זה כתוב בעולם, רואים איזה כתוב בעולם. את הדבר הזה, אנשים פשוטים, תמימים, אתה רואה אותם. חיים, חיים שקטים, שלווים, רגועים, שמחים להם בחלקם, לא חכמים גדולים, מברכים בתמימות, עם השם, אתה רואה אותם כשמצליחים בעולם הזה, ועדיין בעולם הבא, איזו הצלחה גדולה שם, עם בעלות עצומות שם. פה בעולם הזה הם לא היו הכי
הנה, אחי, מה ש... כאלה בעלי שכל גדול, משהו, אז נגיד, היו שותמים. כל שכן אלה שזוכים, שגם בעלי שכל, זוכים להיות תלמידי חכמים אמיתיים, אז בכלל, זה ההצעה שלהם, נהירה להם ממש. וישר מתנהג עם הבן אדם שיש לו תמימות, הכל טוב וישר לפניו, הוא מלא שמחה תמיד. הלוואי שיהיה לנו את המנהג הזה, שיהיה לו תמות לבוש. מנהגו היה, שהיה תמיד לשמחה, הלוואי, הלוואי. רק אז המנהג הזה, המנהג, זה מנהג. ואפילו שראינו מה היה לו רק בקושי לחם, קושי מים, איזה בגד אחד, הכל היה שמח, הוא מתענג מהכל. לא חסר לו שום דבר. הוא לא מקנה מאף אחד, לא מקנה בשום בן אדם בעולם, הוא לא מקנה. הוא שמח בחלקו. באמת, באמת שמח בחלקו. רוחניות, גשמיות. הוא לא מסתכל בכלל מה עשה חברו. הוא שמד לו, זה מעשה שלי, זה מעשה שלו. עוד למה לדבר על החיים? בשביל מה? הוא מסתכל ממש בכלל. וגם בוודאי לא אכפת לו מהליצלות של העולם, צוחקים עליו, מצוצצים לנו. לא מעניין אותו בכלל, שיתלצצו. צוחק ושצוחק אחרון. ככה העולם אומרים. כן. וכמובן שהוא מכבד כל בן אדם. ואחר כך הוא זוכה בסוף. גם במעלות העניינות. מה שראינו שאיך התם זכה, וגם אלה החכמים, אלה שנפלו לחכמות בסוף, על ידי מי זוכים לתיקון שלהם בסוף? עד מאה תמימות. אז למדנו שהתם נכנס לבית אביו בירשו. אז מה זה בית אביו? בית אביו זה האמונה. האמונה הקדושה שהוא נחלת אבות. זה נקרא בית אביו. הוא הלך בתמימות עם האמונה הפשוטה שקיבל מאבות אבות אבות. זה בית אביו. וזה הירושה הכי גדולה שיש בעולם הזה. זה המתנה הגדולה ביותר שיש בעולם הזה. אתה זוכה לאמונה הפשוטה הזאת, להאמין בשם באמונה פשוטה, זה המתנה הגדולה ביותר שיש בעולם הזה. ועל כן היה לו מנוחה, ודירה בנחלת אבותיו, כי האמונה זה המנוחה של העולם הזה. אין שום דבר שהוא אפשר לקרוא לו מנוחה, חוץ מהאמונה. שום דבר. כי בלי האמונה בכלל אין שום טעם לחיות בעולם הזה. אין לך אפילו הסבר למה אתה חי בעולם הזה. מה אתה עושה בעולם הזה? בלי האמונה, מה אתה עושה בעולם הזה? מה אתה עושה? תגיד מה אתה עושה. אתה אוכל, שותה ויושב ורץ אחרי תאוות עד שתמות וזהו, נגמר. עושה טו? זהו זה? נגמר? זהו זה? אז מה? אז מה אתה בכלל להיות בעולם הזה? אין, בלי האמונה, אין לא טעם להיות בעולם הזה ולא הסבר על מה שעובר אדם בעולם הזה, שום הסבר. שום הסבר, הרי יש שאלות בלי סוף בעולם הזה. למה קורה ככה? אין שום הסבר. בלי אמונה, יש, בכלל, איך אתה בכלל לא יושב בעולם הזה? בשביל מה אתה לא יושב בכלל? מה אתה עושה בעולם הזה? שום הסבר, גם אין שום הסבר לכל מה שעובר על כלל העולם, או על כלל ישראל, או על כל אחד בפרטיות. אין שום הסבר. ובוודאי, שגם אין על מה להישען. אז לכן באמת, המנוחה של הבן אדם, זה האמונה. אבל גם מי שלא מאמין, הוא גם חי באמונה. איזה אמונה? שהוא לא מאמין. כי הוא לא יכול להוכיח את מה שהוא חי. הוא גם לא יכול להוכיח. יכול להוכיח שאין בורא אבשלום? הוא לא יכול להוכיח. הוא גם חי באמונה. אבל האמונה שלו רק מביאה אותו מלאה שאלות בלי סוף.
ולא, ולא רק שהם מלא השאלות. זה ביזיון של מה, לפעמים אמונה שלך בשביל אתה חי בכלל. חי עד שתמות. אז למה אתה מתאבס בכלל בעולם הזה? מה אתה עושה בעולם הזה? תגיד לי, מה אתה עושה בעולם הזה? לפעמים אמונה שלך שאתה מאמין שחב שלום אין בורא, מה אתה עושה בעולם הזה בכלל? מה התכלית שלך? מה אתה עושה? למה אתה עושה ככה? בשביל מה? מה התכלית מזה? מה התכלית? אחד שהוא חי בלי אמונה, אפשר לא צחוק על כל דבר. אפילו אם יגיד שצריכים להתנהג יפה, למה? בשביל מה? למה צריכים להתנהג יפה? למה? למה? הוא מפריע לי, תן לו סטירה, תעיף אותו, למה? למה לא? מה יש? למה לא? על מה? על פי האמונה שלך שסתם, אתה חי רק בעולם הזה. אתה חי רק בעולם הזה ואתה עוד תשב לשמאל, הוא מפריע לך, תרביץ לו. תעשה לא טוב, מפריע לך, לא? מפריע לך, אתה חי רק בעולם הזה, גם פה תסבור. מה לי, אם יש לך איזה תכלית, לסבל, אבל בשביל מה? וכולי וכולי, אתה מבין? כל הסדר וההיגיון וכל מה שנקרא מוסריות, בשביל מה? מוסריות שתדאג לעצמך, אתה חי, לפי דבריך, אתה חי רק בעולם הזה. כמו שאומרים, אז מה הטעם מכל הסבל שאתה סובל? בשביל מה? מה הטעם שאתה? מה הטעם שאתה לא גונב, לא שודד? למה? עשה לך תיקה. אתה חייק בעולם הזה, מה? שיהיה לך, מה אתה? לפחות אתה חי בעולם הזה, שיהיה לך, לא? וכמובן איזה חיים יראו, מי יחול באמונה הזאת? יש, תראה, חיים בלעו, אחד יבלע את השני, גם ככה, אבל רואים את זה בחוש. כל פעם שומעים, סד פלוני גנב, שדד. סד זה פה שדד. ההוא גנב, ההוא שדד, ההוא לקח, ההוא לזה. שאלה להם, כי מה, אם זה לפי האמונה שלהם, למה לא? מה יש לפי האמונה שלהם? מה אצלם? שם ישמור. מה אצלם? שם יציל. אז לכן ממש, האמונה, זה המתנה הגדולה ביותר, זה מנוחה. זה הדירת אבותיו, זה ממש נחלת אבותיו. האמונה. זה התמיעות, שאתם הולכים עם האמונה. האמונה, אפשר להוכיח אותה פי אלף פעמים, וזה אומר, אלף פעמים זה ראשון המטה, מאשר האמונה שאין בורא. האמונה שיש בורא, אפשר להוכיח אותה, בהוכחות, פי אלפי פעמים, מאשר שהאמונה שאין בורא. כי זה אמונה וזה אמונה. זה לא שזה נקרא או שהוא יש לו שכל. לא, הוא גם הולכים אמונה. כי הוא לא יכול להוכיח את מה שהוא אומר. הוא לא יכול להוכיח. ולהפך, להוכיח את האמונה, אפשר להוכיח את זה בהרבה מאוד דרכים, את האמונה. וגם רואים בחוש, עין בעין רואים בחוש את האמונה. מי שמאמין, הוא ממש רואה בעיניים שלו את האמונה. כי מקום שלא היה יכול להשיג בשכלו, היה קבוע בנחלת אבותיו, שהוא האמונה הקדושה. כי גם מי שמאמין יש לו שכל, ברוך השם. ויש לו שכל ישר יותר. אז כמובן כל מה שהוא יכול להבין עם השכל, עכשיו הוא הולך עם השכל. ואיפה שלא מבין, אז הוא פשוט סומך על האמונה. סומך על האמונה שנחלת אבותיו. אבל החכם נעשה בית אביו קנה ואבוד. כי הוא הולך רק אחר שכלו. ואינו רוצה לסמוך על האמונה. על כן הוא טולטל, הוא מטורף, ואין לו בית מנוחה. מאחר שאין לו יסוד האמונה, שהוא יסוד החזק לסמוך עליו ולנוח בו. וזה ראינו ביחד, שבנקל יותר, שהטעם יגיע לדרגת החכם, שהוא גם יהיה חכם. כי החוכמה זה רק עניין של מה שהמים רוצים, פרטים לאדם, את הסייעת עצמאי להתחיל ללמוד, הוא לא מעט, הוא יהיה חכם. אבל התמימות, להחזיק בדרך התמימות והאמונה, זה כבר... באמת, אם אדם הוא הלך עקום, הוא היה מתעכם, השם ישמור, הוא יזכה פעם מתיישר. השם ישמור. השם ישמור. זה כאן רואים שהחוכמים ממשיכים, החוכמות מחוכמה לחוכמה, מחוכמה לחוכמה, עד שמתעקמים לגמרי, עד שהשם מרחם, איפה הם נופלים. ולא יכולים לחזור דרכי התמימות. רואים את זה בחוש.
החכם התגאה בחוכמה, בחוכמתו ועשירותו, וגדולתו, כל כך. אז שכל העולם היה באליו כלו, כמו שלמדנו, שלא היה לו עם מי לדבר, לא היה לו מקום למצוא בו מנוחה, קודם היה לו הערות, השגות. ואפילו כשכבר זכה שהמלך קרא לו, קיבל איזה קריאה במלך, גם כן מהחוכמות שלו, אז הוא לא הלך למלך, ולא רק שלא הלך למלך, אלא עוד הגיע לכפירה במלך. כי הקשבורך הוא קורא לכל בן אדם. הקשבורך הוא קורא לכל בן אדם. רק אדם שהוא תמים, שהוא קבל את הקריאה, אז הוא זוכה להתעורר מהקריאה וללכת בתמימות על הקריאה. אבל החכם התחיל לעשות לבוא עם השכל, עד שאחר כך אנחנו רואים שהוא גם לא הלך וכפר במלך, כפר בשרים שלו, כפר בבעל שם, כפר בכל. כן? אז ראה ואבן עמקות רשעת האפיקורסות. שאלה מה הולך עם האפיקורסות, תראה אחר כך איזה רשעות מגיע. וכל זה כמו שהסברנו, הכל עומד על עניין זה שאדם הולך עם השכל שלו. אז הוא כפר גם בבעל שם. צריכים להאמין באמת בחכמים והצדיקים אמיתיים, וכל שכן במלכו של העולם בעצמו. ובאמת אמונת חכמים ואמונת השם ברך, הכל אחד. וגם צריכים להאמין שאף על פי שהשם ברך הוא גדול מאוד, למעלה מכל הרוחניות, מורמם על כל ברכות תהילה, ואי אפשר לת מחשבה תפיסה בכלל, שאין שום מחשבה שיכולה לתפוס בו. אף על פי כן, הקשבורך הוא חפץ בעבודתנו, שאנחנו אנשים הפשוטים. חפץ בעבודתנו. כמו שכתוב, ואבית תהילה מגוש האפר, מקרוצי חומר. והוא שולח הרינו וקורא אותנו בכל עת, כל רגע קורא לנו, שתקרב אליו, שנאמין בו, בכל רגע. שולח לנו רמזים. ואף על פי שצריך האדם ודאי להיות שפל בעיני עצמו, באמת. ואף על פי כן צריכים להאמין שהשם ברך מקבל שעשועים גדולים עבודותינו. זה שני דברים. כי זה שאדם חושב, נו השם, הוא צריך את העבודה שלי, זה לא ענבה, זה גאווה. כל אבא וכל אמא נהנים מכל תנועה של כל תינוק, מכל קול של כל תינוק, ונהנים, שמחים, ומתפעלים. כל מה הוא עשה? תינוק, מה עשה? עשה איזה ממשהו, מה? לעומת גדול, מה הוא עשה? כלום. מתפעלים, נהנים. זה הכל ללמד לנו כך, כשבוך הוא שמח ונהנה מהעבודה שלנו. על אף שאני אדם צריך להחזיר את עצמו, אני יודע מה אני, מה היה, אבל כל זאת, דעת שהשבח כן רוצה את העבודה שלנו, כן רוצה את התפילות שלנו, כן. וגם צריכים לכבד כל בן אדם. כמו התם, התם היה מכבד כל בן אדם. צריכים להיקיים, את תהיה בז לכל אדם. לידע ולהאמין שכל אדם, כל אחד מעם ישראל, יש בו נקודה טובה שאין בחברו. כל אחד ואחד. מי שהולך בדרך זה בוודאי כל אחד מישראל חשוב ויקר בעיניו. מאוד. וכשפוגע אפילו בפחות שבישראל, ודאי יש לו מה לדבר עמו. מי שהולך ככה, אז אפילו הוא אדם הכי פשוט, יש לו מה לדבר איתו. הוא לקבל ממנו, הוא להעיר בו. אפילו כשפוגע עם האנשים שעובדי כוכבים, מזלות, הוא גם כן, יש לו מה לדבר איתם, מה להעיר בהם, מה לקבל מהם, כי הוא מתייחס כל אדם שהוא בריאה של קשבורך הוא, וכל אדם יש בו איזו נקודה
שאין בשום אחד אחר, כל בן אדם. לעומת זאת מה שהחכם ראינו בהוש, איך שהוא זלזל מכולם. כי הוא החזק רק ממש, כל החיות שלו הייתה רק שהוא יותר טוב מכולם. זה החיות שלו. התם הוא יודע את ערכו השפל. על כן הוא עוסק במלאכתו, במלאכת הקודש, עודת השם בתמימות, בתמידות, עד שממש, שהוא ממש עוסק, רואים את זה שהוא שמח בעבודה שלו, לא היה לו זמן לדברים מיותרים, אפילו האוכל היה תוך כדי, האוכל זה לא היה תכלית אצלו, האוכל תוך כדי עבודה, האוכל, והוא עשה כל זמן בתמימות, וזוכה, והוא שמח במה שהוא זכה לעשות, שמח מאוד. וגם מאוד מה? הוא לא מסתכל כלל בעבודה של החבר שלו. הוא לא מסתכל. לא יודע מה, הוא מחזיק שכל אחד יותר טוב ממנו. שאמרה לו אשתו, מה אתה שמח בהנאה שלך? אמרה, מה? אני שמח בעשייה שלי. לא יודע מה, שכולם יותר טוב, כולם יותר טוב, אז מה? זה לא, החיות שלי זה לא מין שאני יותר טוב מהשני. שמח במה שאני עושה. הוא שמח מה שאני זוכר לעשות. בתפקיד שלי, בתכנית שלי, בעבודה שלי, שמח, בחלקי. שמח בעצמו. כן? אז כמובן ש... את החכם ראינו הכל הפוך מזה. הרבה אנשים ראינו אותם שנפלו לגמרי בעבודת השם. למה? הם הסתכלו על חברים שלהם שמצליחים יותר. לפעמים זה רק כלפי החוץ לזה שמצליחים יותר, אבל נניח. ונתקנו בהם, ונפלו בדעתם, ועזבו, נפלו ממש אחר כמו עבודת השם. כן? שראו שהמעשה של החברים שלהם עולה יותר בשלימות, והם נפלו לקינה כזאת, והקינה הביאה אותם לנפילה. אבל הטעם, היינו עובד השם בתמימות באמת, הוא אינו מסתכל על כלל הזה. כי מה לא אצל חברו? זה מעשה חברו, וזה מעשה שלו. והוא שמח מהלכו, מתענג מאוד בעבודתו, עבודת השם. מה שיש לו רבע מזה, מיד ליד. ודאי שאחר כך, ודאי השם, מי שהולך בתמימות, השם מאוד מקרב אותו, וגם זוכה למעלות עצומות, אפילו שהרבה שנים הולך בכזו תמימות, הוא זוכה. הוא זוכה. עדי תמימות ופשיטות, באמונה שלמה, זוכה לעלות מעלה מבחינת המוחין והחוכמה. אחר כך זוכה ממש למוחין גדולים אחר כך. רק ילך בתמימות, אחר כך זוכה גם לחוכמה גדולה מאוד. אז לכן כשאדם רואה שיש לו עקמומיות בלב שלו, אפשר להתעקם, כל מיני חוכמות. אז הוא צריך לשום עצמו, לעשות חשבון נפש, מה אני בכלל? מה אני מחזיק את עצמי? אדם יתבונן, אם אדם קצת מסתכל על עצמו, מה זה בן אדם? הוא היה קצת ישר יורד מכל הגאווה שלו, מכל החוכמה שלו. הוא מתחיל להבין, מה אני יכול באמת להבין את כל העולם הזה, את כל מה שקורה? לא יכול להבין. באמת אני יכול להבין. שיהיה החכם הכי גדול, יכול להבין? לא יכול להבין. שיהיה לו השכל הכי גדול בעולם. מה הוא יכול להבין? מה הוא יכול לדעת? מה? לכן, מתוך ההסתכלות הזאת, הוא חוזר לתמימות. חוזר את דרכי ה... כי כאן דרך התשובה שמקבלים מהצדיק האמת, זה רק העניין הזה, להתנהג בתמימות, פשיטות, באמונה פשוטה. ככל שאדם זוכה ללכת דרך התמימות והפשיטות, אז ככה הוא אומר, כותב פה ש... זוכה לקבל ולנהוג יותר מהחסד חינם שהשם מתנהג איתו בחסד חינם יותר ויותר כשאדם הולך עם החוכמות, חשבו ממנו טוב, אתה חכם אתה יודע להסתדר? להסתדר אני אתנהג איתך במידת הדין אתה יודע להסתדר? אתה חכם? אתה יודע? בבקשה תסתדר עם החיים שלך אז השם הולך איתו במידת הדין כאב, כאב אלו כותב מרן.
וכשאדם זוכה, שהוא הולך פשוט בתמימות, בישרות עם השם, והוא שומע לצדיק, הוא הולך, אז השם מתנהג איתו במידת החסד גדולה מאוד. סתם לא שם חסד חינם, חסד חינם הוא מתנהג איתו. חסד חינם. ממש. ואז ודאי יכול לזכות, תקבל כל טוב, כי הוא הולך, כשהשם מתנהג עם הבן אדם בחסד חינם, יכול לזכות זה כל טוב. כי החוכמות אין בהם שלמות, כלל. כי אי אפשר להשיג שום דבר בשלמות על פי חוכמה כידוע. אין שיהיה החכם הכי גדול. יש נקודה ששם אין לו שום הסבר. אפילו אלה הפרופסורים שחוקרים. לפני שבוע היה אצלי פרופסור שהוא ממציא רפואות. אז הוא ממש, שם הסביר לי, אומר ממש תדע לך שאין יש, בלי אמונה אי אפשר, יש הרבה שאלות ויש הרבה נקודות שאי אפשר בכלל, אין שום הסבר לדברים האלה. בלי שום, ככה שעה והסביר לי, ועכשיו הוא מקווה שהוא קרוב יזכה להמציא איזה תרופה למחלה הזאת הנוראה, שהוא מצב, כן, עובד על זה, אז ביקש לברך אותו, שאתה יודע מה, שיצליח טוב, יזכה. הלוואי, שדרכו יצא ישועה לעם ישראל, לחולים. אז הוא אמר לי, ממש תדע לך שאין, יש מקומות שאי אפשר, אין להם שום הסבר. אין, בסך אתה לא יכול להבין אותם יותר. שום, אין, אתה לא יכול, אין, בסך אתה, אין. נשאל לך שאלה, נו, נו, אז מה? ומי עושה את זה? ומי? נשאל לך, תמיד נשאל לך שאלות. אבל באמונה, ודאי שזה, שיש את תירוץ לכל, ודאי. כל העקמויות שיש בלב של האדם, הרבה אנשים יש להם עקמויות, שאומרים שאינם יכולים לעסוק בעבודת השם, מחמת חסרון פרנסה, או מניעות מסוימות, הכל זה כך חוכמות. הכל זה כך חוכמות. כי אם היה לו תמימות ואמונה פשוטה, שככה השם רוצה שיעבוד את השם, ככה, אני כן רואה שיכול לעבוד את השם בכל מצב שהוא. אז כל מה שאדם יש לו איזה תירות או הסבר, אני לא יכול לעבוד את השם, תראה מה אני יכול לעשות, לא יכול להתקרב לשבוך הוא, לא יכול לעשות, תראה, יש לי כזו מניעה, או ככה, ולא משנה ממה, מצד הפרנסה, מצד ההורים שלו, מצד האנשים, מצד, לא משנה מאיזה צד. כל זה כך חוכמות. חוכמות. אם היה לו תמימות, אמונה פשוטה, היה רואה שכן יכול לעבוד בכל מצב את השם באח. ועד הבא היה מבין שעד הבא, שהתנאים שיש לו זה התנאים האידיאליים והמקסימליים שהוא יכול לעמוד בהם את השם ברך. כי השם ברך מנהיג כל בן אדם, משגיע על כל בן אדם. לתת לו את כל התנאים המקסימליים, כל בן אדם. וכשאדם מקבל את המצב שלו ושמח בו ועובד ככה את השם, רק רואה איך שנמתק על המדים, נהגים איתו בחסד. ועוד זוכה, איך המשנה אומרת, כל המקיים תורה מעוני, סופו לקיימה מעושר. אדם, אני, הוא מקיים את התורה, הוא לא, אין לו תלונות, אין לו שאלות, שמח בחלקו, מקיים את התורה. עוד יזכה לקיימה מעושר. וכל המבטל את התורה מעושר, עוד יזכה לבטלה מעוני. ככה זה המשנה אומרת. שהרבה אנשים, העושר טוב עכשיו, יש עשיר וזה, אז יש לו הרבה סיבות למה הוא לא צריך, למה אין לו זמן להתפלל, יש לו הרבה, ממה. אתה מבטל את התורה מהעושר, אז תבטל אותי אני, ותבטל אותה מעוני גם. זה, אז תלכו אותך במידת הדין. זה מה ש... אומר רבנו, שיזכור את עצמו, בכל העת איך שאינו נקי בעניין תאוות, התאוות של האנשים, תאוות המשגל, ועד איזה כלי מוחין שלו אינם בשלמות. כל הזמן שאדם נמצא בתוך התאווה הזאת, הכלי המוחין שלו לא בשלמות. ואפילו אם הוא מוחזק, מפורסם ללמדן בתורה, הוא לומד תורה, שהוא למדן גדול וחסיד, אבא ביחד, מהר שיודע בעצמי נפשו שאינו נקי, וזה בעניין התאווה הזאת, זה
שהוא נאמר הוא תלמיד חכם, הוא לומד, אבל בתאווה הזאת יודע שהוא לא נקי. כשהוא מצא בתוך התאווה הזאת עדיין, בהתר כביכול, עוד יש לו על זה אסמכתות שזה מותר, התאווה הזאת. תלמיד חכם, לומד, אבל הוא נמצא עדיין בתוך התאווה הזאת. עם אשתו, שהיא כשלה ותורה, עדיין נמצא בתוך התאווה הזאת, ככה רבנו כותב. ממילא תפיסת המוחין שלו אינה בשלמות. ולכן לא יכול לסמוך על השכל שלו. לא מדברים עכשיו על אחד שבכלל לא לומד תורה ולא יודע מה האם שלו, וכולו נמצא בתוך תאווה שבכלל לא יכול לסמוך על השכל שלו. זה פשיטה. זה ברור שלא יכול לסמוך על השכל שלו. שהשכל שלו ודאי וודאי לא יכול להגיע לשום שלמות. אפילו עד שהוא נקרא תלמיד חכם, לומד, מתפלל, עושה מצוות. אבל אם הוא מסתכל באמת, בתקודת האמת, הוא יודע שהוא עדיין מונע בתוך התאווה הזאת, ביתר. ביתר. אבל אם צא עדיין בתאווה הזאת, עדיין כלי המוחין שלו בשלמות. על כן, תרם שרוצה בעל דבר לעטות אותו מדרך התמימות, האמיתי, אפילו נקודה בעלמה, אף על פי, לכן מפה אתה יכול להביא למה הרבה פעמים שתלמידי חכמים פתאות פתאום עוברים, נכשלים באיזה עבירות חמירות או באיזה טעויות גדולות, מה קרה? מה קרה? כי מה יש? הוא הלך, עזב דרכי התמימות. עזב דרכי התמימות. עזב דרכי התמימות. ועדיין הוא לא נקי מהטעם הזאת, עדיין. למה הולכים לקחת ליד צדיק האמת? שהוא נקי לגמרי. שמשה רבנו היה ממש פרוש ואשתו לגמרי. נקי לגמרי. רבי נחמן ברסלב היה עם אשתו כמספר הילדים שלו. נקי לגמרי מהתאווה הזאת. וגם ודאי שהיה בכסי הקדושה בלי שום תאווה. ודאי. אבל כמספר הזה, למה הולכים רק אחרי הצדיק האמת? כי הצדיק האמת, אין לו שייכות לתאווה הזאת בכלל. לכן יש לו ודאי. הוא זוכה, יש לו את כלי המוחין שלו תוקנים. ואפשר לסמוך ללכת אחרי השכל שלו. אבל סתם שיהיה תלמיד חכם, מזמין אותו תלמיד חכם. שיסתכל על עצמו, שיסתכל על עצמו, שעדיין הוא לא נקי מהתאווה הזאת. לכן רבנו דווקא כותב פה תאוות משגל, שזה שייך בין אדם בינו לבין אשתו, הכשרה והתורה. לא כתב על דירה תאוות ניאות וכלליות. כי זה בוודאי הוא נקי. סתם הוא תלמיד חכם, הוא שומע את העיניים, עובד, אבל בתוך הבית שלו עדיין הוא לא נקי. אז זה מספיק לא שהוא לא יכול לסמוך על השכל שלו. לא לעזוב דרכי התמימות. מה כתוב? לא לעזוב ימין ושמאל. לחפש בדיוק מה שכתוב. לא לזוז, לא ממש ימין ושמאל. ממש. לכן כל קבלת התורה, כל קבלת התורה, הכל תלוי רק בתמימות. כל קבלת התורה, כמו שאבינו מביא תורה קכ"ג. כל קבלת התורה, עיקר קבלת עול מלכות שמיים, ועדי שמשליחים, בטלים, כל החוכמות, רק להיות בתמימות פשיטות. כי רק התורה הקדושה היא החוכמה האמיתית, ושכל החוכמות הם בטלים אצלה. ללכת עם ממש, לא לזוז, לא ימינה, לא שמאלה. שהוא מבין שהחוכמה היחידה זה חוכמת האלוקות, חוכמת האלוקים. וצריך כל אחד להשליך כל החוכמות, לעבוד את השם, התברך בפשיטות ובתמימות. כי צריך שיהיו מעשה מרובים מחוכמתו. כי לא המידה שהוא העיקר, אלא המעשה. ולא מבעיה החוכמות של סתם בני אדם, שהם באמת שטות וכסיות, ודאי צריכים להשליחם לגמרי. אלא אפילו חוכמות גמורות. אפילו מי שיש לו מוח גדול באמת, כשמגיע לאיזו עבודה, הוא צריך להשליך כל החוכמות, לעסוק בעבודתו, להתברך בפשיטות ובתמימות. וצריך אפילו ממש להתנהג כזו ממש ולעשות דברים אפילו שנראה אפילו כאילו שמעתה איך אתה מתנהג או שנראה כבר, הוא לא זז, הוא עושה בפשיטות, בימות כי צריכים אפילו לעשות דברים לפעמים הנראים כשיגעון כדי לעשות עצור להתברך שמו זה מתגלגל בכל מיני רפש וטיט בשביל עבודת השן ברך, ככה רבנו כותב ולא דווקא בשביל מצווה ממש, אלא כל דבר שיש בו רצון השם ברך, נקרא מצווה.
גלגל עצמו בכל מיני נפש ביתית, כדי לעשות איזה רצון הנחת רוח לשם בך, וכשאהבתו חזקה כל כך לשם ברך, אז הוא בחינת בן יקיר. חביב, אז הוא קרא בן יקירי. אז הוא קרא בן יקירי, אפרים. אז שהוא באמת אוהב את השם, הוא לא זז, הוא מוכן לעשות בשביל השם הכל. בשביל איזה רצון של השם הוא מוכן לעשות הכל. והשם ברך חומל עליו, ומניחו לחפש בגנזיה דמלכה, הגנוזים צפונים ביותר. וכשזה אחד שהוא אוהב את השם ככה, ככה הרבה הוא כותב כותב עליו, הוא מניח לו אחר כך להיכנס למקומות הכי סודות, לגנזיה דמלכה זה המקומות שיש בהם, והם הכי גנוזים, מסתרים, סודת התורה, מניח לו בסוף להיכנס למקומות הכי גנוזים, עד שזוכה, שיתגלה לו השגה, שצדיק ורע לו ורשם טוב לו. מדי הולך כזו אהבה לשם, הוא יגיע שיתקרה לו כל האמת, שהוא יתגלה לו גם ההשגה של צדיק ורע לו ורשם טוב לו. הכל ישיג. את הדברים הכי נסתרים שאי אפשר להשיג אותם בשכל. אם הוא ילך בהם כזו תמימות, באהבה כזאת, השם שמוכן לעשות בשביל השם הכל, השם יתן לו להיכנס לגנזיה, לגנזים שלו הכי גנזים, ועד שיגיע לשכל הזה. שממש אצלו, ממש ביטול הבחירה, מגיע לביטול הבחירה, כבר יש שמשיג את השכל הזה, כן? שצדיק ורע לו וטוב, ורשם וטוב לו, אז מה זה ביטול הבחירה מגיע? מגיע השכל שביטול הבחירה מגיע. זוכן סתרי תורה, לעלות למשפט, נפל עד התום, תקנו. וכשאדם הולך אחר שכלו וחכמתו, אז יוכל ליפול בטעותי מכשולים רבים, לבוא לידי רעות גדולות, השלום. כשכבר רבים נכשלו ונפלו מאוד עדי חוכמתם, חטאו והחטיאו את הרבים מהמעל צלן. גם חטאו, גם החטיאו את הרבים, הכל עדי החוכמות שלהם. כן, הכל. כל עדי חוכמתם הרעה. כי עיקר היהדות הוא ללך בתמימות ופשיטות. בלי שום חוכמות. מסתכל בכל דבר שעושה, שיהיה שם השם ברך. ובלי להשגיח כלל על כבוד עצמו. רק אם יש בזה כבוד השם, הוא יעשה, ואם לא, לא יעשה. ואז ודאי לא יקשה לעולם. אם הוא הולך בכזו תמימות, הוא לא יקשה לעולם. הוא לא יקשה לעולם, הוא לא יקשה. אצל רבנו, שעיקר העבודה הוא רק תמימות ופשיטות, בלי חוכמות. גם אין צריכים לחקור הרבה בעבודת השם ברך, ולרדוב על חומרות יתרות. כי גם החומרות זה גם חוכמות. נסה להחמיר עצמו, לעשות עצמו עוד דברים, להחמיר עצמו, להחמיר עצמו, לא, לא. לא צריך גם חומרות, לא צריכים. גם החומרות זה החוכמות. והרואים האנשים שהולכים החומרות, אגב איפה נופלים גם כן. גם חומרות לא צריך. כן, כשברוך הוא לא בא בתורי בריאותיו, הוא נתן לך מצוות, תעשה אותם בשיטות, מימון, בלי להחמיר חומרות, בלי לקייס כל מיני שיגעונות וכאלה דקדוקים, בשביל מה? תתן חיוך ותעבוד בשקט. שיטות, גם זה הוא נקרא חוכמות. גם החומרות, קורא להם חוכמות. כי התורה לא נתנה למלאך השרת. תעשה לפי השכל מה שאתה צריך לעשות, וזהו זה. אתה יכול להגיד, אולי, אולי ככה, אולי ככה. עכשיו עוד מעט פסח, אז ידוע שבפסח אנשים מגיעים ממש לשיגעונות. אולי ככה יש חמץ, אולי ככה, אולי מנצח ככה. התורה אמרה לך, זה מותר, זה מותר, נגמר הסיפור. אתה יכול להגיד, לא, אולי בכל אופן, אולי ככה. הבן הוא אמר בעצם פעם בתחילת דרכו, אז לפני פסח חשבנו, מה נעשה עם המים? אולי בתוך המים אנשים זורקים עליהם, וגם בנהרות זורקים להם, ועלי חמץ אסור במשהו. אז מה לעשות? אז בסוף אני אקשר במשהו חמץ. אז טוב, אז הוא חשב, אולי אני אעשה פסח על יד המעיין, איפה שיוצא המן. זה הוא יצא שם פסח. גם שם הוא חשב, אולי בכל אופן, גם שם אולי בכל אופן, וצריך לחשוב, אולי גר, אולי גר. הוא אומר, כמעט הגיע לשיגעון. בסוף אמר, תורה נתן לך לשרת, מאז עזב את כל החומרות.
מאותו פסח, אז אנחנו לא יכולים לראות. מה, פי התורה, ככה מותר, עושים, תן חיוך סעלה. מה, התורה נתנה מהשארת, מה? זה שזה, מה, פי התורה, עושים ככה, עושים ככה, זה מותר, זה כשר, אמרנו, כשר, נגמר. לא יודע, הוא יכול להגיד, לא, אולי זה עוד לא כשר, אולי ככה, אולי צריכים להתפלל ככה, צריכים להגיד ככה את המילים, אולי ככה, תן חיוך, תחייך, תדבר, אין לה. תהיה משורה. גם החומרות האלה, אבל הוא כותב שזה כחוכמות. כי אדם הוא חושב עם החוכמה שלו, שהוא עכשיו הוא יצא את אהובתו, עכשיו הוא יעשה כבר זה. שזה התורת הכללים, ואיך מותר, איך אסור, נגמר הסיפור, זהו, זהו. גם בזה לא צריך לה... זה גם ככה, אבל הוא כותב שמש... כל אלו החוכמות דיינו מה שחושבים יותר מדי בעבודת השם ברך, גם כן מפילים את האדם מעבודתו יתברך בסוף. והחוכמה הגדולה שבכל החוכמות, מה החוכמה הכי גדולה בכל החוכמות? לבלי להיות חכם כלל, רק להיות תם וישר בפשיטות. כשאדם מגיע עם השכל ומשמע, ראה מה, אני... באמת אני לא יכול להשיג בשכל שלי כלום בסוף אחרי הכל, אז בואו נעזוב את כל השכלים וכל החוכמות, וניקח את התורה בפשיטות, בתמימות, בלי לעשות ימינה או שמאלה, וזהו זה. זה החוכמה הכי גדולה, שאתה מבין שהוא לא יכול להיות חכם. זה החוכמה הכי גדולה. אז כל זה מה ש... זה עיקר החוכמה שיסכים שרחוק ממנו החוכמה. הוא כותב פה עוד. כי יש אפילו הרבה אנשים שהולכים כל מיני חוכמות, והאדם יכול ממש ללכד. אם הוא מחליט ללכת להביא דברים בשכל, הוא יכול ללכד אחרי האנשים האלה, ליפול טעותים גדולים מאוד. אבל אם אדם אומר, אין חוכמה, מה כתוב? מה כתוב? לא יודע שום דבר, מה כתוב? מה האמת על פי התורה הקדושה? בשביל מה אני... מה אני מבין את אדם הקשבורך? מה האמת? זה עושה. אז הוא לא יגיע לשום טעות. וצריך לגעת מה אומר רבנו, צריך לקיים עבודות הפשוטות והמנהגים הקדושים של ישראל. כגון לעולם הזמירות בשבת, פשוט לקחת שירים, לשיר בשבת. כדאי אומר, מה החכם? מה עכשיו, אני אשים לשיר? את השירים האלה כבר שאלתי אותם שבת שעברה, מה? כל מיני חוכמות, אני יכול בינתיים ללמוד, במקום זה, ללמוד עוד תורה, אל תהיה חכם. פתאום עכשיו חכם, מבין, זה יותר טוב מזה. תהיה תמים, תעשה את העבודות הפשוטות, תגיד זמירות בשבת, זמירות במוצאי שבת, צריכים להגיד תפילה כזאת, תגיד תפילה, אבל אה, בשביל מה עכשיו אני אלמד, אני אשיג עוד, אני אלמד עכשיו עוד דף, עוד זה, אני אשיג, אלמד קצת קבלה, עוד מה? זמן לימוד להוד, עכשיו זמן לשיר, עכשיו זמן להגיד זמירות הבוקר, עכשיו זמן להגיד שירים, זה הזמן להתפלל, להתפלל, להתחבל בשם, להגיד מילה מילה, בניגוד. אז החכמים האלה, אז גם כן הולכים בחוכמות, שזה הם, לא, אז תראה אותם. עוזבים כל מיני, את העבודה, את הפשוטות האלה, את התמימות הזאת, עוזבים אותם. כי הוא מבין עם השכל שלו שזה יותר טוב מזה. תשאיר השם, אתה צריך ששאיר, תתפלל, כל דבר לפי העניין שלו. כן, כשאומר ש... להגיד תחינות, שבתוך הסידורים, לא כמו החכמים בעיניהם, הם מתלוצצים מזה. כי באמת עיקר היהדות, עיקר היהדות היא תמימות ופשיטות, והחוכמות אין צריכים כלל. עיקר השכל בקדושה הוא תמימות. אז אדם זוכר שכל, תמימות ופשיטות הוא גבוה מן הכל, ככה רבנו כותב. גבוה מן הכל. וכמה צדיקים גדולים ונוראים מאוד, סיפרו עצמם שכל מה שיגעו דרגתה, רק עדי שפשוט אחזו במידת התמימות. וירגעו רבי התהילויים, ובהתבודדות, ושיחה בין מקונה, ביקשו את השם ברך, רק מתנת חינם, מתנת חסד, ועדי זה דייקה הגיעו למה שהגיעו אשריהם. הרבה צדיקים, הרבה כותב, שהעידו על עצמם, שמעשה איך הגיעו לדרגה שלהם, רק עדי תמימות פשיטות. רק תמימות פשיטות. פשוט תמימות פשיטות.
קיבלתי איזה מישהי שלחה שאני אעשה לה פדיון, וגם כתבה שיר. בוא נראה אם נצליח לשיר אותו. הזכרתי בו עכשיו. בוא ננסה, נחבר לו ניגון. דינפש, אבנו נחמן, שוך עבדך, את ציונך, כי זה כמה, לכסוף נחשפתי, לעשות דעות המופלא שלך, אנא אלי, נעמד ליבי, ושנא על נשמתי. לאט לאט, לאט לאט, נהיה זמרים. לאט לאט, יוזה. טוב, יאללה, יש לכם כבר כיוון לחבר עוד בתים. טוב, אולי נעשה איזשהו סיכום. בסך הכל, העניין של התמימות זה נושא מאוד גדול וארוך מאוד, ש... אולי נקודה אחת חשובה מאוד שייכת לתמימות, שהבנו כותב שעיקר תיקון כל אדם הוא עדי בחינת תיקון המשפט. כי צריך כל אדם לכלכל דבריו במשפט, היינו שישפוט את עצמו על כל דבר. כל הפגמים השלום הם בחינת קלקול המשפט, שאינו מתנהג על פי משפט התורה, ועיקר קלקולו על ידי חוכמות רעות. כמו שאמרנו, כל העבורות של הנכשל זה הכל על ידי חוכמות. אם היה לו תמימות, אז ככה אומרת התורה, ככה, אז לא אמינה מסכולה. זה אסור? זה אסור, גמרנו. בשבילו זה כמו רעל. גמרנו, כמו שרעל הוא לא יגע בזה, כי זה רעל, ככה הוא לא יגע בשום דבר שהתורה אומרת אסור. זה נגמר. כל מה שאדם נכשל, כי הוא מבין, לא, זה לא בדיוק ככה, זה כמובן, הוא מתחיל לעקב את התורה. זה לא, זה סתם, זה היה ככה, זה נכשל. באמת, מי מוזע, אסור, אסור, נגמר. כן, לכן ממש די... וכמובן ש... בעיקר קלקולו של... על ידי חוכמות רעות של העולם, מנת פגם המשפט, ומה שנדמה לכל אחד, כאילו השם ברכי לא מתנהג עמו במשפט הישר והצדק. וכאילו מזמין לו ניסיונות יותר קשים ממנו, ממה שהוא יכול. וכולי, על זה אדם נופל מהפשיטות הזאת, מהתמימות, נופל לחוכמות, אז מתחיל להיות לו שאלות על השם. כמו שהיום דיבר, איזה מישהו מסכן שהבן שלו קצת התרחק, והוא נפל, כזו עצבות. אמרתי לנו, מה הרווחת בעצבות שנפלת? אתה תעזור על הילד הזה? פתא כבר מהאמונה, יש לך שאלות על השם. כל היום אני בוכה, מה אני חושב, מה כל זה? תקבע לך הזמן שתתפעל עליו, וזהו, תקבל את זה בשמחה באמונה, שוודאי הכל לטובה, ואתה תראה בסוף שהוא יחזור, וכשאתה מחזיק באמונה, אז התפילות שלך תקבלו. אז זה ודאי, אתה יכול לתת מחוכמות, אז הוא נופל, יש לו שאלות לשם, אני בכיתי, התפללתי, למה לא תקבלה תפילתי? אדמה. זה כותב פה שגם שיש לו שאלות על השם, כאילו השם צריך נתן לו נסיעות יותר ממה שהוא יכול לעמוד בהם, וצריך להשליך שכלו ורחמתו להאמין בתמימות, כי שרים דרכי השם ומשפטיו, וודאי הוא צדיק, צריך וודאי הוא צריך לעמוד בעולם הזה בעניינים האלה, חייב לעמוד את הנסיעות האלה. כן, לפעמים אתה צריך לעבור ניסיון של עשירות, או ניסיון של עניות, או ניסיון של התגברות של דבר מסוים, אפילו תאווה מסוימת. כל ממש, כל אדם אפילו תאוות. אז יש לך ניסיון של תאווה, אז מה? זה ניסיון. הוא נופל בייאוש, למה אני צריך, יש לי תאווה כזאת, ואני הייתי יותר גבוה מכולם, אני כאילו השם לך נתן לו, אתה חייב לעבור את הניסיון הזה. אתה לוקח את הדברים בתמימות, אז אתה עובר. אז תגיע לדרגה שבאמת ממש להשיג השגות של צדיק ורע לו ורשם טוב לו, גם גדת יכול להגיע לזה. אם אתה שתיך את החוכמות שלך ותלך בתיקון המשפט, גם תעשה תשובה, תעשה תיקון,
שפוט את עצמך כמו צריך, וגם אתה זוז מהמשפט הישר של הקדוש ברוך הוא, אתה תגיע להשגות, ככה אומר רבנו, ממש השגות של שכל עצום מאוד. כי ודאי, השם צדיק, תגשם בכל דרכיו, ועשית בכל מעשיו. שיהיה עצום שבאמת נזכה להחזיק בדרכי התמימות שבאה על כל אבותינו, אבותינו, לא נזוז, לא נעשו ימין ושמאל ושום, ממש, זהו זה, כעיקר היהדות, זה פשיטות ותמימות, ואין לך מהחמות, אין צריכים כלל, עיקר היהדות, זה פשיטות ותמימות, מהחמות אין צריכים כלל, עשן יהודי פשוט, עשן יהודי קשה וגם פשוט, ההולך בדרכיך בתמימות, עשן יהודי קשה וגם פשוט, ההולך בדרכיך בתמימות, כי קל הדוד שפשיטות ותמימות, והחמות הצריכים כלל, כי קל הידות שפשיטות ותמימות, והחמות הצריכים, כי השם יותר חכם מכל החכמים, לכן אתה צריך ללכת עם השכל של שבוך הוא, ולדעת שהוא צריך כל עמוד קטן, הוא לא יכול להשיג כאן. מה זה אדם? כלום, אבל אדם זה דמיון אחד גדול. ראינו פרופסורים, חכמים, כולם, מה נשאר מהם? שום דבר. תמימות ופשיטות. השבוע למדתי בזוהר על עניין זה שמה אדם זוכה אם הוא זוכה להחזיר בתשובה איזה בן אדם אחד אפילו. מה הוא זוכה? שאין עליו ביטת הדין, אין לו עליו ביטת הדין. והוא זוכה שהצורה שלו הקוקה אצל כשבוך הוא. ככה כתוב. הוא זוכה שייכנס ל-70, נותנים לו 70 מפתחות של כל המקומות הכי סודיים. ככה כתוב בזוהר, מה שכתוב בזוהר, שמה זה, אז האדם, אם אדם יודע מה זה לעשות מישהו בתשובה, אז מה? כבר דיקת הקלטות, הדיסקים, יתחיל להפיץ, ויזכה. קודם הזוהר שישקיע בזה הרבה כסף, ככה קודם הזוהר, ראש התרומה. שישקיע כסף, און תואפות, שהוא ירדוף אחרי זה כמו שהוא ירדוף אחרי החיים. עיקר הידות זה פשיטות ותמימות. לא צריכים כלל. עיקר הידות זה פשיטות ותמימות. טוב, נהיה עצר שזכה לתמימים, אמן כעצר.